שלום חבר'ה, אתם כאן בחצי גמר השני במשחק השני בין שני השחקנים שלנו, סקאז הפרוטוס הצהוב בצד ימין למטה, פה מעליו בקלוסר פוזישנס, הינט הינט, אולי כן יהיה פה עוד פעם פריגייט סטארגייט, טאז הטרן הסגול. במשחק הראשון ראינו את סקאז מנצח עם פריגייט פרשר בתזמון יפה מאוד, לטאז היה רק מרודר אם לא היה לו מספיק DPS כדי להרוג את היחידות של סקאז, וזה היה משחק זריז. עכשיו אנחנו בשטר טמפל, ולסיו היה כמה הברקות על המפה הזאת, כמה עובדות יפות, אז אני אשמח אם הוא יחלוק איתנו שוב אותם. כן, אמרתי שזאת מפה מאוד מאוד מעניינת ל-PVT, יכולים להיווצר פה הרבה משחקים מעניינים, במיוחד בגלל הזהב הזה, שטר אני מאוד מאוד אוהבים לקחת אותו, ולשים הפלנטרי פורטרס, שמאוד מאוד קשה מאוד מאוד קל לטרנים להגן, ומאוד מאוד קשה לפרוטוסים לפרוץ את את הפלנטרי, כי הוא נמצא בצ'וק הזה מאוד מאוד קטן, שאם הפרוטוס רוצה לשבור אותו, הוא צריך לבזבז מלא יחידות. ככה שאם הטרנים מצליחים להשיג את הזהב, הם נותנים לעצמם יתרון מאוד מאוד גדול, בעוד שהפרוטוסים יותר אוהבים לקחת את האקספנשן הפינתי, כי הרבה יותר קל להגן עליו, גם בגלל האבנים, וגם בגלל שהוא נמצא בפוזישן ש... די קל להם לשמור אותו מבחינת דרופס וכאלה. עכשיו אני רואה שהשחקנים התחילו בקלוס אייר, שלגבי הטרן זה אומר שיכול לעשות הרבה מאוד אקספלויטינג של דרופס. רגע, סקאז פשוט, הפיילון השני שלו היה מאוד מאוד מוקדם והוא רק עכשיו בונה גז, חשבתי לרגע שהוא לא בונה גז בכלל, אז זה היה מאוד מעניין. זה נראה לי כמו איזה סוג של מיס קליק. כן, כן. או... לא, הפיילון השני היה מאוד מוקדם, אבל כן, הוא אמר שהוא לחוץ, הוא אמר שהוא מתרגש. זה כיף. זה יכול להיות כיף. כן, כיף שהוא מתרגש. בכל מקרה, 33 צופים, אהלן חבר'ה, מקווה שאתם נהנים. תודה לספונסרים שלנו, איסט, קולר מאסטר, אסרוק, פורסה, פגסוס גיר ולוגיטק. הרבה תודה חבר'ה. תודה רבה לכם. כן. כן, טאז עם בילד סטנדרטי לגמרי, אנחנו לא רואים עדיין טקלב. אני חושב כמו במשחק הקודם. כן, הנה טקלב. אז אולי אתה צודק, אולי הפעם דווקא כן נראה ריפרים, למרות שזה לא בדיוק באמת מפה שרוצים להתרחב בה, אלא באמת... זו דווקא מפה... לא מהר יותר מדי, זה מה שאני מתכוון. לא, האמת היא שבמפה הזאת... מה זה הברקס הזה? זה ברקס מעניין. זה, כן, זה בדוק כאילו מרודר ו... מרינס, כן, זה נראה לי עומד להיות כמו איזה פוש כזה, שטאז ינסה להחביא מסקאז, אבל סקאז הולך בכל מקרה על הפרי גייט אופנינג שלו, כך שהוא יהיה די בטוח, אפילו במקרה של ארלי פוש כזה. כן, לא, זה הכל יהיה תלוי בסנטריס ובפורספילד, זה מה האמת. צריך לראות איך הוא יצליח להתמודד עם זה. כן, לא יהיו יותר מדי מרינס, המרודרים יהיו כאילו המספר הסטנדרטי שאתה מצפה בפוש כזה, אבל... לא יהיו יותר מדי מרינס, כי אני לא חושב שהוא יבנה פה ריאקטור מקדימה. האמת שהוא עובר באמצע המפה ונותן לסקאז לראות את זה. הנה, עכשיו הוא הולך לבדוק את הוואטשטאר, אז הוא לפחות ירוג כאן את הפרוב הזה, אבל הוא די חשף את התוכנית שלו. הוא עדיין לא, כי יכול... כי סקאז עדיין לא יודע... כן, הוא לא יודע שיש ברק שני, אבל הוא בונה פה גם טקלב, אז הוא הולך לגמרי על מרודרים. זה נכון. וואו. אני רואה שהוא כבר שיפר את הקונקסיב שלו, הוא יכול לעשות קייטינג בינתיים לזולטים, במידה וייצאו. וזה נראה שהוא רוצה לגמור את המשחק הזה מהר. כן, הוא רוצה לחזור למשחק שלישי, הגיוני שבמשחק הזה הוא יעשה קצת משהו כזה. פורספילד. יפה, יפה מאוד. פורספילד יכול להיות יותר טוב, כאילו, אתה יודע, אולי לחתוך איזה יחידה אחת, אבל כן. לא יהיה פה עוד פורספילד, ואני רואה שטאז בונה בונקר ממש ליד בנאצ'ורל. כן. בונקר הזה יכול להיות מאוד מועיל, אבל טאז צריך להמשיך להזרים לשם יחידות, כי כמו שזה נראה, לא, הוא לוקח אקספנשן. זה מעניין. כן, לנסות לעשות כאן איזשהו קונטיין. האמת שאחד המרודרים שלו חוזר אחורה. היה פה שהוא לא ממש יכול לעשות קונטיין עם שתי מרודרים. כן, לא, אבל כן, עכשיו הוא ממש לא יכול עם כל הסטוק. מה שאני מפחד זה שאנחנו נגיע למצב כמו המשחק הקודם, שטאז פשוט לא בונה מספיק יחידות, וסקאז פשוט יעשה לו פוש בדיוק כמו פעם שעברה וינצח. כן, הבונקר הזה ימות, אולי הרגו פה כמה סטוקרים, וכי הבונקר הזה נופל, כשזלוטים קרובים למרודרים, הם הורגים אותם מהר, המרודר הזה ימות. עכשיו, טאז נמצא בבעיה קלה, כי אין לו פשוט יחידות בבסיס, יש לו שתי מרודרים. המרודר השלישי הזה, אני לא יודע לאן הוא הולך, ואין לו שום בונקרים, רק עכשיו הוא בונה את הבונקרים שלו.
סקארס פותח עם האקספנשן, אבל הנה, והנה מגיעים הסטוקרים, והם יהרגו את המורדרים. כן? והברקס השני של סקארס פשוט נמצא, שטאז פשוט נמצא רחוק מדי. כן, הנה עוד סטוקרים באים, נראה כאילו יהיה לנו עוד משחק קצר, אני... אולי מייקרו FM, SCV, זה דברים כאלה, אולי הוא יצליח לעצור את זה עוד, אבל זה נראה כמו השידור חוזר של המשחק קודם, פלוס מינוס. כן, זה מה שאמרתי מלכתחילה, שחשבתי שבמידה ומה שהוא ניסה לעשות לא הצליח, יקרה לנו פשוט אותו דבר כמו המשחק הקודם. כן, זה נראה כאילו אם פורספילד, אם יש פורספילד אחד והוא בסדר, זה לא עובד. זה באמת... האמת היא שגם בלי הפורספילד, הוא פשוט לא המשיך להזרים יחידות למקום הזה. לא, אבל אם הוא היה אולי עולה בהתחלה, היה לו מרודרים בדרך, הוא שלח חלק מהמרודרים שלו אחורה כדי לראות שאין פיילונים ודברים כאלה, אני כן שמתי לב לזה במינימום. טוב, נראה לי שאנחנו נראה... כן, אבל כן, הנה, ה-SCV'ים מתים. ואז יש לנו PvP בגמר. PvP, איזה כיף. הרבה טוסים טובים בארץ, גם ברמות האלה. זה ממש מעניין. הנה, GG. 2-0 לסקאז על טאז, טאז, אל תתבאס.